אמרתי לו, הרחוב הכל קל שם. קל. מאחרי זה, אין חיים גם לא לרוצח ולא לנרצח, תדע לך. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אנחנו לא מחפשים קל, אנחנו מחפשים מה טוב. ואם זה טוב וזה קשה מאוד, אני אעשה את זה בכל הקושי של זה, אבל אני אעשה את זה. מה אכפת לי? מה זה קל? מה זה קל? אנחנו חפש קלות? שאנשים עשו דברים קלים והם יושבים בכלא 20-30 שנה, תגידו, הלך עשה חיפש כסף קל. אז מה הוא עשה? אז הוא הלך להרוויח מה? במקום ללכת לעבוד בשבילו לעבוד, אז הוא הלך לגנוב? במקום לשלם את זה בשעות עבודה, הוא משלם את זה ב-30 שנה בכלא, טמבל! הוא חשב לפני זה. אם הוא היה חושב, לעולם לא היה מגיע לזה. רק מה קורה ברחוב שלנו? אל תחפש שם שכל. אין מצרך כזה. כל המצרכים אתה יכול למצוא. בלאק פריידי! בבלאק פריידי מוכרים את כל הבלאק, את כל השחור של העולם. אל תחפש שם שכל, כי לא מוכרים שכל ברחוב. ברחוב מוכרים טמטום. תזכרו שאני אומר לכם את זה, אבל זה האמת לאמיתה. רעל, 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 דאווין, עצבים, מכות, כללות, כיסוחים. אין כבוד לא לגדולים ולא לקטנים. אין כלום! רבותיי, קנאה זה מוות. תלמדו, אם נחיה באמונה ונדע לקבל את מה שיש לי, תודה. מה שנתת לי, ריבונו שלום, זה הכי טוב. מה שנתת לו, עוד יותר טוב. אני שמח גם בשלי וגם בשלו, אני שמח פעמיים. יש אחד שמח, סובל בשלו וסובל בשל חברו. איזה מסכן, מצטמק ורעלו פעמיים. אחד על שלו ואחד על של חברו. מה אתה אומר? דפקט. רבותיי, אנחנו צריכים ללמוד. הגמרא אומרת, מחמת קינתם של אחי יוסף, תראה מה קרה לאבותינו. לעולם אל ישנה אדם בן בן הבנים, מראה מסכת שבת, שהרי יעקב אבינו שינה, במה? קצת פה איזה טיפת מילת, איזה פסים, מה זה פסים? פס היד, פה איזה שינוי מהקטונת של האחים שלו, תראה מה נהיה, איזה סינה, איזה קינה, תראה מה קרה, ירדו אבותינו והשתעמדו במצרים. כן, כן, זה התחיל מקינה, אבל אנחנו צריכים ללמוד יסוד גדול. הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. תדע לך, כשאחי יוסף הבינו את הטעות שלהם, אמרו, אבל אשמים אנחנו. שהם קלטו איפה הם לא פעלו נכון, אבל אשמים אנחנו. אבל אשמים אנחנו.